שלום ברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות הגוף כלי רצון. תמיד אני אומר, ויאמינו בשם ושעבדו, שלהיות יהודי זה לא רק עם אמונה בלי תורה, זה גם אמונה ולחיות חיי תורה, חיי יהודי. איך אפשר להאמין בהקדוש ברוך הוא אם לא מאמינים במצוות שהוא נתן לנו? אז צריך שניהם, ויאמינו בשם, אמונה בהקדוש ברוך הוא, ומשה עבדו, תורת משה, כדת משה וישראל. אם אתה אוהב את השם, צריך לאהוב גם את המצוות שנתן. אתה לא יכול לאהוב אותו ולבעוט בו, או כך או כך. רבותיי, סיפור קטן שראיתי מבהיל על רבי יואל מסתמר עליו השלום. פעם נכנסו אליו עסקנים, זה היה בחודש ניסן, רצו לדבר איתו על כמה דברים קשה לקהילה, כסף שצריכים לתת לעניים וכו' וכו' וכו'. רבינו יואל מסתמר אמר להם, זה לא הזמן. אמרו לו, אבל זה דחוף. אמר להם, לא, זה לא דחוף. אני עכשיו ראיתי על איזה צדיק גדול, רבי ישוע מקרלי, שאמר, מי שאינו זוכה לרוח הקודש בליל הסדר, אינו בגדר אנושי. איי, איי, איי. איך אפשר להיות בעל רוח הקודש בליל הסדר? אמר, כך הייתי, שמי שלא, מי שאינו זוכה לרוח הקודש, הוא לא בן אדם בליל הסדר של פסח. איך? אז לכן אמר להם, אני עכשיו עסוק. עסוק להתכונן לליל הסדר, ככה שאולי יהיה לרוח הקודש. רוח הקודש זה נבואה. זה פלא פלאים. יש רבנים שאומרים, מי שלא מתכונן טוב בליל הסדר, סליחה, מי שמתכונן טוב לליל הסדר, בקדושה ובטהרה, זוכה לראות אליהו הנביא. פלא פלאים. יש עוד רבנים שאומרים, מי שלא מתכונן טוב בליל הסדר, לא, כאילו לא עמד בהר סיני. כאילו לא עמדו בהר סיני. ליל הסדר זה דבר נורא ואיום. פלא פלאים, אני מתפלא. מה מיוחד בליל הסדר שזוכים לאליהו הנביא, זוכים כאילו עמדנו על הר סיני, זוכים לרוח הקודש, פלא פלאים. אבל רבותיי, חשבתי, הדבר הוא ככה, ליל הסדר זה אמונה. מאמינים שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות לחירות, הוציאו אותנו ונתן לנו, עשה איתנו ניסי, אנחנו לא ראינו כלום, אבל יש לנו אמונה כאילו יצא ממצרים, יש לנו אמונה גדולה. אדם שעובד על עצמו, ויש לו אמונה בהקדוש ברוך הוא, שכל מטרת יציאת מצרים זה לקבל את התורה, וכל מטרת יציאת מצרים זה לעבוד את השם. רבותיי, תשמעו טוב. בני ישראל כשיצאו ממצרים, זכו לרוח הקודש. כולם שרו, אז זה שמשה בני ישראל. כולם זכו, משה רבינו, הוא התחיל לשיר, וכולם שרו איתו, מאיפה ידעו לשיר איתו.
שאתה עליהם הרוח הקודש. נשארו כולם ביחד. אה, אז השם משה ובני ישראל. וזכו לראות איזה אלי וינביאו. אלי זה אלי הנביא. אבל אנחנו, אלי זה גם אלי הנביא, אלי זה גם הקדוש ברוך הוא. זכו לראות איך האמונה שהייתה להם. וכל זה בגלל כל האמונה שהייתה להם זה כדי לקבל את התורה. כדי שהגלגלים שלהם יעומדים בארץ סיני. זה פלא פלאים, פלא פלאים. זה פלא פלאים. פלא פלאים. אז לכן רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שכל העניין שלנו בפסח עד שבועות זה להתכונן למתן תורה. אז לכן בליל הסדר, כשאנחנו מתכוננים לליל הסדר, אנחנו צריכים להתכונן טוב, כי כל העניין של ליל הסדר זה להגיש הגאולה ולהתחיל להתכונן למתן תורה. אז מי שמתכונן בליל הסדר טוב, אז הוא יזכיר לכל הדברים הכי טובים שבעולם. רבי חיים פינטו, הסבא שלו עליו השלום, היה עושה הרבה דברים. איך היה מכין את הליל הסדר שלו, רבי חיים פינטו הגדול? ראשית כל, היה דואג לעניים. זה לא רק שכל אדם דואג לעצמו, ראשית כל דואג שיש מצות, יין, אוכל, בשר לעניים. זה היה הכנה שלו. איך הוא יעשה סדר כשאנשים אחרים אין להם מעלה? אז למה? כי כל יהודי צריך להתכונן למתן תורה. אבל מסכן, אדם שאין לו כסף, אדם שאין לו כלום, איך יתכונן למתן תורה? מסכן, אין לו כלום. איך ירגיש שהוא יצא ממצרים? הוא עבד, הוא מסכן, הוא עני, הוא כמו, הוא לא יצא ממצרים כי הוא עבד. כשיש לנו הכל בבית, אז אנחנו מרגישים, יצאנו מעניות, וברוך השם, יש לנו, אנחנו בני חורין, יש לנו הכל בבית, אבל אם אין כלום. כל ההכנה שלנו, בליל הסדר, בליל פסח, י"ד בניסן, כל המטרה היא לזכות לקבל את התורה אחרי 50 יום. ולזכות לעליון נביא, ולזכות למעמד הר סיני, ולזכות לכל הדברים הטובים. הכל תלוי בהכנה של ליל הסדר. אז לכן, האדמו"ר מסאטמר לא רצה להתעסק על שטויות. מה אם זה יכול לחכות? עכשיו בואו נתעסק איך נתכונן לעוד אליהו הנביא, איך נתכונן שיהיה בעל רוח הקודש ולעמוד בהר סיני. השם ישמור אתכם, ברכה והצלחה. אמן כרצון.